נתניהו. ברכה לבעיה. תשמע, אבל יצאת לך מגזר. זה ברכה להצלחה. תפלא ולתשיר. רק לבקש את זה. בכל העניינים. בזמן שישראל לאחרונה נתפסו כמה עניינים. פתחו כמה. מה שלא יאות, וגם משהו שעדיין משאיר ליבו. אז הייתה משהו עם מה ידיעתו. ועושים. הכנראה שהיא מספיק, כאילו שהיום כבר כמה שעות בגלל עדיין ליבו. אבל יש עוד כמה שעות, אבל יש להשתדל גם היום, בבשורות טובות. יש שמחה וטוב ליבו. כדי שחסידים מקפידים שכל עניינים יהיו שמחה. בשורות טובות, הצלחה רבה.